ערב טוב לכולם. הזמן טס כמו שידוע לכם. העולם הזה כערף עין, חז"ל אומרים. הופ ונגמר. 80 שנה. 80 שנה כערף עין. מה זה הרף עין? העין צריכה מדי פעם לנוח, נכון? כל פעם שהיא צריכה לנוח, כל 6-7 שניות היא נסגרת. כדי לתת לשריר חצי שנייה מנוחה. השריר נח, יש לו כוח לעוד 6-7 שניות, עוד פעם הוא נסגר, נח שנייה, ככה כל החיים. אומרים לך חז"ל, העולם הזה כערף עין. עוד שבועיים יום הדין. מי היה מאמין שהשנה תעבור כל כך מהר? עוד שבועיים יום הדין, ומשום מה, לפי מה שנראה לי, במסגרת מסעי בעולם, אף אחד עדיין לא יפנים שיום הדין מגיע. אנשים, עולם כמנהגו נוהג. אמנם יש מקהלות, סליחות, שרים, ריקודים, תופים, שופרות. כן, כל זה כרגיל, אבל מבפנים אנשים עדיין לא מבינים מה זה יום הדין. הרי אם אדם יש לו רפורט, נתנו לו רפורט, לא יודע, 200 שקלים, 300, 500, 700, מה זה משנה? על יומיים עבודה, הוא הלב שלו ככה, והוא עכשיו בא עומד מול שופט, בבית משפט, הוא רועד. עצם האווירה של הבית משפט הוא כבר רועד. אני הלכתי לא מזמן ללוות איזה נער בבית משפט שם, חלחלה קיבלתי. אני יושב שם מול שופט אכזר כזה, ואתה רואה שם את כל השוטרים האלה עומדים ככה, מוכנים לשחוט אותך שם. אתה סתם יושב בקהל ואתה רועד. מה יעשו אלה שעומדים מול השופט ועכשיו החיים שלהם תלויים? מה כתוב הרי? איננו לך תלויות. ועד שתכוננו, כל עוד לא חננת אותנו. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. אחת הבעיות בעולם הזה, שאנשים מחפשים קיצורי דרך. בן אדם לא מבין, אין כזה דבר קיצורי דרך. הקדוש ברוך הוא עשה את העולם, אדם לעמל יולד. אין, לא באת לכאן להשתזף. לא באת לכאן לעבור, היום אתה במסעדה אחת, מחר אתה במסעדה אחרת, מחר אתה בטיול, בשבוע הבא אתה בחופשה. אנשים עוד לא מבינים מה העולם הזה, כמה כל שנייה יקרה. מבזבזים וחוגגים ומטיילים בקניונים, ואני יודע מה, 3/4 מדינה יעמדו בכנרת, יפצחו גרעינים ויאכלו על האש עם הקרש שלהם בחוץ ביום הדין. בכלל אין להם מושג מה זה יום הדין. איך לא נפקד, תגידו לי אתם? איך לא תבכה שאתה רואה 2/3 מהמשפחה שלך, זה בכנרת, זה בבריכה, זה בחוף הים? מה זה ראש השנה בשבילם? תפוח ודבש. שום דבר אחר לא. לא מבינים מה זה יום הדין, שום דבר. אתה מדבר, תתפוס עכשיו, לך לצפון תל אביב, תעצור שם בבבלי, אפקה, אני יודע, כל השכונות האלה. קח שם 1,000 ילדים, נערים ונערות, 1,000, תעצור ברחוב. תגיד להם, רבותיי, מה זה ראש השנה? תפוח בדבש. זהו, לא יודעים כלום, מה הם יודעים? יודעים מה זה ראש השנה בכלל? חג, תחילת השנה היהודית, כבוד הרב. מה זה אומר אבל? מה אומרים בתפילה? היום הרת עולם. לא כמו שהאשכנזים אומרים, היום הרס עולם. אבל אני חושב שהיום האשכנזים הם יותר מדייקים מהספרדים, כי באמת ראש השנה, הקדוש ברוך הוא בזמן האחרון גורס הרס על העולם. היום הרס עולם, ראש השנה הוא גוזר על העולם. שנה שעברה, האשכנזים אמרו היום הרס עולם, הקדוש ברוך הוא אמר לכם, צודקים, אמן. שלח לנו את דאעש, הורסים את העולם. דאעש, שלח לנו דאעש. דאעש שלח לנו. אתם שומעים מה קורה פה? אז מה היום הרס עולם, הכוונה שהיום זה כביכול העולם נולד, התחיל, אדם הראשון נולד. וכתוב, למה נקבע ראש השנה יום הדין לזה? כי זה יום הולדת של אדם הראשון. וביום הזה הוא עשה תשובה גם, כביכול. כלומר, התשובה לקחה לו 130 שנה. פרש מאשתו 130 שנה. זה קודם כל לא היה תפוח. בכנסייה זה היה תפוח. בישיבה זה היה אשכול ענבים. דרך אגב, יש גם דעה שזה היה תפוח. יש, ראיתי גם, התפלאתי. תמיד אנחנו צועקים, נצרות, נצרות. יש גם דעה שזה היה תפוח באמת.
אבל לא, זה לא משנה, מה זה משנה מה זה היה? משנה מה ש, מה ש... ברגע שהאדם חטא, מה העיקר החטא של האדם, אתם יודעים? אני אשאל אתכם שאלה, ביני לביניכם עכשיו. יש משחק שהוא מחור מראש. אתה עכשיו תכניס, עכשיו כל אדם שבעולם תן לו וילה מתנה. 60 חדרי שינה. תגיד לו, כל החדרים שלך, חדר הזה, אל תיכנס. חדר הזה, אסור לך להיכנס. אל תפתח את הדלת. מה האדם הראשון שהוא יעשה? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, אתם מאמינים שיש אדם אחד בעולם שיחזיק שנה בלי להיכנס לחדר הזה? לא. הסקרנות תהרוג אותו. אז מה, השם לא יודע איך הוא ברא את בני האדם? הסקרנות הורגת את הבן אדם. אפילו הוא יודע, הוא ייפגע, הוא עדיין עושה. מהסקרנות. למה כל הטיפשים מתחילים לקחת סמים, כל הנוער? הרי מה, הם שמעו 500 פעם כבר מההורים ומהמורים, ואני יודע ממי, שסמים הורגים, לא? למה הם מתחילים? סקרנות, מתים לדעת מה זה. מה זה הנרקומן מרגיש עכשיו? מתוך הסקרנות לזה, הוא גומר לעצמו את החיים. הבנתם? מה, איך, למה מתחילים לעשן סיגריות? יש אדם בעולם שלא יודע שסיגריות הורגות? יש אדם שלא יודע שזה מגיל ומסריח ודוחה ומצהיב את השיניים והורס את הריאות ואנשים בורחים ממך ואתה נהיה עבד ואתה צריך ללכת שעות ברגל לחפש ואתה כל פעם שצריך לצאת, לעשן אתה צריך לעמוד בחוץ ולהזיע לצאת מהמסגן או בחורף לצאת ולקפור מה, לא יודעים את כל זה מראש? אלה שמתחילים יודעים, למה הם מתחילים? סקרנות הרבה דברים זה סקרנות אז השם ידע שהוא אומר לאדם ולחווה אל תיגעו בעץ אז היה ברור לו שהם יאכלו אז מה העונש הנורא הזה? אני לא מבין כזה עונש נורא? מה באמת עיקר החטא של האדם? אף אחד פה לא יודע מה באמת היה עיקר החטא של האדם הראשון? שהאדם אכל מהעץ? כזה עונש נוראי עכשיו? כל החיים לסבול, נשים צורחות בחדרי לידה, כאבים עם הפידורל, בלי הפידורל. מה אתם אומרים? מותר לקחת את הפידורל או לא? כן. לא. אני אגיד לכם מה שני האפשרויות, תגידו איזה מביניהם יותר... אני אגיד לכם איזה שני תשובות, תגידו לי איזה מהם אתם מסכימים יותר. תשובה ראשונה, אסור לקחת, כמו שאומר חכם רז פה. חכם הרזים. אשתו זה הרזים, זה בלשון רבים. אישה לסבול, אבל יש סדר ויש סדר. סדר, רגע, אז אני אגיד לכם. אז עכשיו אישה, שנייה רגע, אישה, עכשיו אומרים, מצד אחד כתוב בתורה, בצער תלדי בנים, נכון? אז זאת אומרת, צריכה עכשיו ללדת בכאבים, וגם יש צער גידול בנים גם. כל זה זה עונש על החטא של אדם וחווה, נכון? אז חווה משלמת את חלקה בחטא. אז השאלה שצריכים להבין פה היא לא ברורה. מצד אחד, אם היא עכשיו תיקח הפידורל, זה מרדים לה את הכאבים, היא לא מרגישה כמעט כלום, כמעט כלום. אז יש אומרים, מה זה יעזור לך הפידורל? הצער שכבר נגזר עלייך לסבול, תעשי טריקים, השם ישלח לך את זה בדרך אחרת. רגל תישבר, יד תישבר, תאונה, גבס, קביים, לא יודע מה, או דברים אחרים, או איזה ניתוח אחר. לא יעזור לך, לא תוכלי לברוח מהכאבים. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, הקדוש ברוך הוא קבע עולם, יש מחלות, יש מפגעים, יש כאבים, יש סבל. מצד שני הוא נתן תרופות להתמודד עם הבעיות. יש אנטיביוטיקה, יש כדורים נגד כאבים, יש זריקות, יש כל מיני דברים כאלו, נכון? אז מצד שני, אולי באמת, כיוון שהקדוש ברוך הוא ראה שהדור נחלש ואנשים לא חזקים כמו שהיו פעם, נתן בשכל של איזה מדען להמציא הפידורל. וממילא אין לקדוש ברוך הוא שום בעיה, למה שהיא אישה תסבול? שתיקח הפידורל, כי הרי השם נתן לדבר תרופה. יש הרבה דברים, אם תגיד שאסור לה לקחת, אז למה אנטיביוטיקה מותר? אז למה זריקות הרדמה ברופא שיניים מותר? אז כל דבר תגיד שאסור, אלא מה? מה יטענו אלה שאומרים שאסור לקחת? מה הם יטענו? יטענו זה לא אותו דבר, הרדמה ודברים כאלה, אין שום חיוב לך לסבול.
אז אם השם נתן תרופה מותר, אבל האחרים, נשים חייבות לסבול את החטא הזה, כי זה כללה עליהם, נכון? מצד שני תגיד אותו דבר אצל בני האדם, מה אתה עובד במשרד במסגן ומעשן סיגר? הרי כתוב בזעת אפיך תאכל לחם, אז מה, אז מה אתה מדליק מסגן? בזמן שאתה עובד אתה צריך לסבול, צריך להזיע, נכון? זה נוסעים למיאמי, גם פה לא חסר. כשאני הולך לקנות הליקופטר במיאמי, כן? אני יוצא לשדה התעופה 102, אז אני אומנם יוצא מהליקופטר ממוזג, אבל חם מבחוץ, אי אפשר, שם גם חם בתוך ההליקופטר. אז אני אומר, אז אני אומר, ריבונו של עולם, גר עם שני הליקופטר, תיכנס נימה, הוא עזר לי, אז גם שם יש הכל. תקשיבו טוב, התשובה לדבר היא יותר נוטה כמו התשובה השנייה. כמובן שאם אישה תקבל את הסבל, יחשב לה בשמיים, זה ברור. אבל אם היא לא רוצה לקבל את הסבל, ויש כזה דבר בעולם, מותר לה לקחת. דרך אגב, אני ראיתי שהרבה נשים שלוקחות את זה, נהיה להם סבל אחר, מהזריקה עצמה. בגב. מעניין למה. אולי זה השם, השם רומז, תשתדלו לעשות בלי זה. טוב, לא ניכנס לזה, גם מיוחד שאם אתה אומר את זה לאישה, היא שונאת אותך כל החיים אחר כך. נראה אותך אומר לאשתך שאתה לא מסכים שתיקח את הפידורל, ונראה מה יעלה בגורל הנישואים שלך אחרי זה. זה גם יכול להפריח, היא לא תרצה לה יותר, זה כתוב, למה אישה צריכה להביא קורבן אחרי שהיא יולדת? כי בזמן שהיא יולדת היא נשבעת שהיא כבר יותר לא תלד לעולם אחרי כזה איסורים. אבל מה, הזמן עובר ואנשים שוכחים. טוב, נתקדם הלאה. אנשים בעולם הזה מחפשים קיצורי דרך. מה הפירוש קיצורי דרך? אם יש לאדם אפשרות לעבוד חזק, לעשות תשובה, לקום מוקדם בבקרים, לבוא לבית הכנסת, להתפלל, לשפוך את ליבו לפני בוראו, לתת הרבה צדקות, לעבוד על המידות, לעשות חסד, או לרשום צ'ק לבבא. בבא בובה, הנה, תראה איזה צ'ק שמן, תפלל עליי, אל תדאג, אתה מסודר בעולם הבא, אני מסדר לך כיסא לידי. הוא לא שיקר. הוא רק לא אומר לך איפה הוא יהיה בעולם הבא. הבנתם, הוא בסדר, הוא יסדר לך, כיסא לידו הוא יסדר לך. אתם הבנתם מה הנקודה? בעולם הזה מחפשים קיצורי דרך. הרבה פעמים אומר לי החבר שלי, הוא סופר, הוא אומר לי, באים אליי אנשים ככה בבעלה עם שקית של מזוזות, לבדוק את המזוזות. לפני שאני פותח את המזוזות, אני אומר להם, אל תדאג, המזוזות שלך כשרות. אומר לי, מה, אתה בלי לבדוק כבר יודע? אומר, אתה עכשיו מאוד מאוד מקווה שלפחות אחת מהמזוזות תהיה פסולה. ככה שתשלם 50-60 דולר, נחליף לך את המזוזה, ושלום עלייך נפשי. ב-50-60 דולר פתרת את הבעיה. אבל אם כל המזוזות יהיו כשרות, אז עכשיו אתה צריך לשנות את עצמך, זה אתה לא מוכן, זה שנים של עבודה. יש צרות, יש מחלות, יש בעיות, יש שלום בית, יש בעיות עם הילדים, יש כל מיני צרות. מה האדם אומר? כנראה משהו בתפילין לא בסדר. כנראה משהו במזוזות לא בסדר. בסוף הוא בא לסופר, אומר, תשמע, הרגל של האלף קצת מתקרבת לבב, לפי איזו שיטה, אולי זה באמת טיפה נוגע, ייתכן שזה פסול, שתבח, שמו, טוב, תקן, תקן, כמה, ייתן לו 200 דולר לתקן. העיקר, סוף סוף מצא משהו. אבל הוא לא רוצה לשנות את עצמו. הבנתם? איזה אכזבה יש לאדם שאומרים לו, כל התפילין שלך מעודרות, והמזוזות מעודרות, הכל מעודר, אלא אם כן הוא קמצן. אז אחד כזה צריך עכשיו לשלם 100-200 דולר, הוא לא ישן שבועיים בלילה. אבל אדם שלא קמצן, הוא מעדיף לפדות את זה בכסף. פעם היה איזה אחד רבי שהיה צדיק, ישר. הרבי הזה בא אליו איזה אחד מחלל שבת לתת לו צ'ק שמן מאוד. שמן מאוד. אמר לו הרבי, תודה רבה, אסור לי לקבל את זה ממך. אומר לו, מה קרה? מה, הכסף שלי לא ירוק? אומר, ירוק ועוד איך ירוק? אבל רק מה? אומר, אני יודע שאם אני אקח ממך את הצ'ק הזה, אני אזיק לך. אני לא באתי לעולם להזיק ליהודים. אומר לו, איך תזיק לי? אתה מזכה אותי במצווה, לא?
אומר, אם אני עכשיו אקח ממך את הצ'ק, אתה לעולם לא תחזור בתשובה. כי כל שנה אתה תבוא, תיתן צ'ק, ותרגיע את המצפון שלך, ותעשה את כל העבירות שבעולם בגלל הצ'ק הזה. תחזור אליי שתחזרת בתשובה, אז אני אשמח לקחת את הצ'ק. אבל עד אז, לא רוצה את הצ'ק. שומעים? אמר לו, אני, בזה שאני אקח ממך את הצ'ק, אני גוזר עליך גזר דין מוות. לא מחפש לעשות לעצמי טובה בדם של יהודי אחר. והוא באמת אחרי שבוע חזר, אומר לו, קיבלתי על עצמי לשמור שבת. עכשיו אתה יכול לקחת את הצ'ק? אמר לו, בשמחה. התחלת לעשות תשובה. אתה שומעים? אבל זה נדיר, כמה כאלה שבועלו. כמה כאלה שבועלו. אבל זה בשביל להגיע לכזו מדרגה, צריך אמונה חזקה מאוד בהשם, וצריך מידת האמת. תדעו לכם, מי שמכם יעבוד על מידת האמת, חודש ימים רק. רק חודש ימים, אבל רציני. כל שעה. מידת האמת, לא לשקר, לא לבלף, לא להגזים, לא להעמיד פנים, לא להוליך שולל אנשים, לא לרמות בסחורה, לא להיות צבוע. לא להעליב בן אדם. לא מה? להעליב, להעליב. להעליב זה לא שייך ליושר עכשיו, אנחנו מדברים על אמת עכשיו. אמת, להעליב זה עוד משהו, בסדר, להעליב זה עבירה אחרת, אבל אני מדבר עכשיו על מידת האמת. מי שיעבוד חודש ימים, קשה מאוד, תדעו לכם, זה לא קל. הרבה הרבה מאיתנו חושבים, אני דתי, אני בעל תשובה, אני 10 שנים, אני 20 שנה, אני כל יום בית כנסת, 7 בבוקר אני כבר עם התפילין עליי, ואני ככה, והפסקתי ללכת לקולנוע, ואין לי טלוויזיה, ואני אוכל גלת כשר, ואני נותן צדקה ומעשר. אז אני, רבי שמעון בר יוחאי כבר לא יכול לחכות מתי אני אצטרף אליו, כן? אז ככה אנשים חושבים. אבל מה הבעיה? שיש בעיה. ניתן לכם דוגמה. מה סימן העיקר של האדם בעולם הזה? סימן העיקר שלך. עכשיו אתה בא, חתימה, חתמת חתימה על צ'ק, אפשר עכשיו לקחת לך את כל הכסף. באת עכשיו על צ'ק, במיוחד בארץ. פה צ'ק זה נייר טואלט, אבל בארץ, אם כתבת עכשיו צ'ק, חתמת למישהו ואין חיסוי, אומרים אותך, הוצאה לפועל, משטרות, אני יודע מה, בתי משפט, אין, לעולם לא יניחו לך, כנסות, עיקולים, הצמדות, פה אין מה לאסוף. השופט אומר לך, אני מצטער, אני פסקתי לך, אין מאיפה לאסוף, אין מאיפה לאסוף, there's nothing we can do. לא יבוא משטרה עכשיו, יקחו אותו לבית סוהר בגלל שהצ'ק חזר. זה לא, פה זה מדינת ההפקרות. כן, אומרים לך סיביל מדר, גם השוטר אומר לך זה עניין של בית משפט, זה, גם בית משפט לא עושה כלום. צריך עד שתמצא שיש לו סחורה ותשים על זה עיכול, וגם אם יש על זה עיכול אתה לא יכול בקלות לקחת, זה לא פשוט. מסקנה, תשמעו טוב, לעבוד על מידת האמת זה הרבה יותר קשה מה שאנשים חושבים. זה קודם כל לא להיות שחקן, פוליטיקאי עלוב. אנשים חושבים, אני צדיק, איזה צדיק, אתה פוליטיקאי עלוב, מה זה צדיק? אתה מדבר מה שאנשים רוצים לשמוע, לא מה שהשם רוצה להשמיע. למה? כי אתה רוצה להיות פופולרי, אתה רוצה להיות אהוב, אתה רוצה שיתנו לך מחמאות, אתה רוצה שיגידו לך שאתה דרשן הכי טוב בעולם. מה מעניין אותך בכלל האמת? מה מעניין אותך לזעזע אנשים? מעניין אותך מה יצא לי מזה? אם אני אתן להם בראש, יתנו לי 20 שקל בסוף השיעור. אם אני אגיד להם כמה הם נפלאים, יפוצצו את הכיסים שלי בכסף. איזה רב, איך הוא נתן לנו להרגיש טוב, גם ספר בדיחות על הדרך, תענוג היה. ירוצו אחריך למכונית, תחננו כך, כך, רק כך. למה? נתת לנו להרגיש נפלא. אתה יודע שאנחנו מחללי שבת, נתת לנו המון מחמאות. איזה צדיקים אתם, איזה נפלאים אתם. אז עכשיו, מה, למה הבן אדם לא, לא, למה, מה יש לו נגדך? מבסוט ממך עד השמיים. הנה, זה רב נחמד, מדבר חיובי. נכון או לא? מדבר חיובי. תהיה כמו הרב פלוני, רק טוב הוא מוציא מהפה. מה יצא מהטוב שלו עד היום? מה זה להוציא טוב? להוציא טוב מהפה, פירושו 80% מהפעמים, זה להוציא שקרים. יש אמנם היתר לשקר לפעמים לשם שלום. בן אדם לאשתו נגיד. מה עכשיו אשתך שואלת אותך איזו שאלה שאם תענה לה את האמת זה יגרום למתיחות ביניכם. אז אתה אומר לה משהו אחר. אז מה זה? זה מצווה, זה לא עבירה. מה המצווה לריב?
אם עכשיו בן אדם, אישה באה לרב ודיברה איתו בסמינר על בעלה, ובעלה ראה, ואחרי שעה הוא בא אל הרב, תגיד, מה אשתי דיברה איתך? מה הוא יגיד לו, את האמת? הם ילכו הביתה, התגרשו, מה יצא מזה? אז יש מצבים בחיים שהתורה בעצמה התירה לשנות. אבל חוץ מזה מה? מותר להגיד לאדם רשע שהוא צדיק, להתחנף בפניו? מותר לתת לו מחמאות על עבירות שהוא עושה? מותר להגיד לאנשים דברים בשונה ממה שכתוב בתורה? לשנות את הדין? כף זכות, מה פירוש כף זכות? אתה יודע מה זה כף זכות? לפני זה אמר איזה רב ראה איזה מישהו שהוא מעשן, שאל אותו שאתה מעשן, כן מעשן, אתה אומר אמת, כל הכבוד, כף זכות. לא, לא, אתה לא הבנת אותו, אני אגיד לך מה הוא אמר. אם אתה יודע חבר שלך החילוני מעשן כל שבת, עכשיו ראית אותו גם בשבת הבאה מעשן, אתה צריך לדון אותו לכף זכות? שהוא אנוס? מה פתאום? אתה יודע שהוא מחלל שבת בשיטה, שום כף זכות. רואים אותו נוסע במכונית, מה התשובה? רשע, עובר על חוקי התורה במזיד. כף זכות זה אם עכשיו תראה אחד מהאנשים פה ששומרי שבת, כל שנה, שנתיים, 10 שנים הוא שומר שבת, פתאום ראית אותו נוסע בשבת במכונית. יצאת מהבית הכנסת, ראית הרב נוסע במכונית, אחד מהמתפללים בבית הכנסת נוסע במכונית, אז אתה חייב לדון אותו לכף זכות. מה פירוש? אולי אשתו בהיריון, אולי יש לו עכשיו חום גבוה לילד שוכב מאחורה, אולי הוא נוסע להצלה להציל חיים. אסור לך לחשוד בו אפילו באחוז אחד. מי שחושד בו זה נקרא חושד בקשרים, אבל מי שידוע בתור פושע, מה פתאום כף זכות? לא רק זה, אם אתה בא לבית עכשיו והיה שם אחד מהאנשים ידוע כגנב, אנשים, יש אתה בא לבית וידוע שאחד מהאנשים בבית כבר הורשע בגנבות ויש לו את הבעיה הזאת של גנבות, ופתאום מישהו אומר, איפה הארנק שלי נעלם? מיד אומרים לו, תוציא את הארנק. למה אני? מה, אני היחיד פה? אתה הגנב, לא אתן לכם לבדוק עליי. מיד קוראים למשטרה, תופסים אותו בכוח, ואם המשטרה באו וחיפשו לו בכיסים ולא מצאו כלום, לא עברנו שום עבירה, נקיים בדין. מועד בפורענות. בדיוק, יש לו כבר חזקה של גנב, נגמר הסיפור, פושע, ידוע. מי שיש לו חזקה של אדם פסול, דנים אותו לכף חובה. מי שדן אותו לכף זכות, אין מטומטם יותר גדול ממנו. שמעתם? זה לא הדין, התורה לא, התורה, הקדוש ברוך הוא לא ציווה אותנו להיות מטומטמים. מספיק כבר להיות בורים ועמי ארצות. קו זכות נותנים לאדם שיש לו בדבר הספציפי הזה חזקת כשר. הבנת? גם לחילונים דרך אגב, לפעמים נותנים קו זכות. מתי למשל? למשל דוקטור. דוקטור. חשוב לו בעבודה שלו לא לפשל. אז לכן נותנים לו חזקת כשר, שהוא בא ואומר לדתי, אסור לך לצום ביום כיפור, נכון? איי, אבל הדוקטור הזה הוא כופר, הוא אוכל בעצמו ביום כיפור. אז ממילא אנחנו יכולים לומר, טוב, הוא לא אכפת לו מה זה יום כיפור, כי הוא בעצמו אוכל. אז בטח שהוא יגיד לדתי אם תאכל ביום כיפור, מה אכפת לו? אבל אולי זה לא סכנת חיים, נכון? מצד שני, מה אומרים? אדם הוא בעל מקצוע, הוא לא רוצה להרוס לעצמו את השם. הרי בסופו של דבר הוא יתגלה שסתם הוא אומר דברים לא נכונים. הוא ילך לרופא אחר, רופא אחר יגיד, רגע, רגע, מה הוא מבלבל? אין לך שום סכנת חיים, אתה יכול לצום וזה לא ישפיע שום דבר על מצבך. פעם, פעמיים, שלוש יתגלה הדבר, ידעו כולם שהדוקטור הזה נוחל. הוא פוחד על השם שלו, על אז לכן, כל עוד הוא לא נתפס במזיד ממש, דנים אותו לכף זכות. אם הוא אומר לאדם, אתה צריך לאכול ביום כיפור כי חייך בסכנה, חייבים לשמוע לו. אם הוא אומר לאישה, כך וכך צריכים לא לעשות. אבל מה קורה עכשיו למשל, אם אישה הולכת לחדר לידה יום שישי בלילה, 22:00, הוא במשמרת עכשיו, קראו לו, היא צריכה ללדת הלילה. עכשיו הוא אין לו סבלנות להישאר שם עד 4-5 בבוקר, הוא רוצה לחזור הביתה לראות את הסרטים שלו בשבת. מה, הוא רוצה לבלות הלילה בבית חולים? אז מה הוא אומר לה? צריכים לתת לך זריקת זירוז. אסור לשמוע בקולו, הוא חשוד, הוא לא אובייקטיבי, הוא רוצה לגמור מהר, לתת לה זריקת זירוז, תוך שעה להיות בבית. איפה אתם עומדים שזה הקייס? אז אני אומר לך מה הנקודה.
זריקת זירוז מתי נותנים? שיש לאישה סכנת חיים. שחלילה, או שהעובר, החבל הסתבך או משהו, אז רוצים מיד לעשות את הלידה עכשיו. לפעמים כשיש את הבעיות האלה עושים ניתוח קיסרי לצערנו. אבל נגיד אם אפשר, לו יצויר שאפשר לעשות בלי ניתוח. באופן כזה, אם הוא בא ואומר את בסכנת חיים, לא לוקחים סיכון. גם אם הוא שקרן, האבון עליו. האבון עליו. כי למה אבון? מה הבעיה בלזרס את הלידה? כל דקה ודקה שאתה נולד משנה לך את כל המזל בחיים. נולדת בשעה הזאת, נולדת בשעה הבאה, זה כבר מזל אחר, זה הכל המשתנה פה. כמו שהגמרא אומרת שרבי אלעזר בן פדת היה עני מרוד, לא היה לו מה לאכול. יום אחד מרוב ייאוש היה לו קצת שום חי, לא אכל יומיים. הבטן שלו נדבקה לגב. אמר, אין לי ברירה, אני אוכל את השום הזה. האדם שלא אכל יומיים ועכשיו יאכל שום חי, מה יקרה לו? גזר דין מוות. ישר נכנס למוות קליני. איבד את ההכרה. תוך כדי שהוא שוכב עכשיו, באו, מצאו אותו ככה שוכב. ראו אמנם הוא בלי הכרה, אבל יש לו כזה חצי חיוך על הפנים. והיו כביכול כאילו יוצאים לו כאלה ניצוצות מהאף. אמרו לו, אחרי שירו אותו והחיו אותו, אמרו לו, מה זה אתה היית ככה מחייך? מה, הוא אומר, אני... הייתה לי התגלות משמיים. אומר, מה? אומר, אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד מתי אני אסבול בעוני הזה שיש לי? מה אני מבקש? פרוסת לחם ביום לאכול, כדי שאני אוכל ללמוד תורה. גם זה לא, אין לי. אז הקדוש ברוך הוא אמר לי, אתה רוצה שאני אחזיר את העולם לתוהו ובוהו, ויתחיל הכל מההתחלה, שאולי תיוולד במזל של עושר? אז אמרתי לקדוש ברוך הוא, תלוי, האם רוב שנותיי מאחריי או רוב שנותיי מלפניי? כלומר, חייתי כבר את רוב החיים שלי, אז עוד קצת נסבול ונגמור, או שיש לי עוד 50 שנה לחיות ואז אני לא רוצה להישאר בעוני הזה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, חיית את רוב שנותיך כבר. אמר לו, אז תשאיר אותי ככה. אומר לו, ריבונו של עולם, ומה השכר על כל הסבל הזה? הוא אמר לו, בעולם הבא תקבל 13 אגמים של שמן אפרסמון. זה היה מין בוסם, משהו מדהים. סתם, משל. זה לא באמת שמן אפרסמון, אבל שבחור נתן לו משל. אומר לו, רק 13 אגמים של שמן אפרסמון? זהו. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשאיר משהו לחבריך. אז אמר לו, אם הייתי מבקש מתנה ממלך בשר ודם, אז בסדר, אז יש לו כך וכך, אז צריך להשאיר גם לאחרים. אבל לך חסר לתת לכולם? אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם לא תשתוק, אני אראה לך חץ בין העיניים. זה שיצא לו הניצוצות, ואז הוא קם לחיים. הוא חזר לחיים, נשאר אני, וככה היו חייו. האנשים האלה הרי לא בזבזו דקה זמן בחיים שלהם. כל רגע ורגע היה חשוב, התורה... הגמרא אומרת, רבי חנינה בן חכינאי, זה גמרא במסכת כתובות עמוד סמך ב', הגמרא אומרת, הוא בא לשבע ברכות של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון, רשבי, רבי שמעון בר יוחאי, היום השביעי, הלילה האחרון של השבע ברכות, הוא בא, אמר לרבי שמעון בר יוחאי מזל טוב, ואחרי דקה רצה ללכת. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, מה קרה? ככה באת חפיף דקה ואתה בורח? אמר לו, חבל על כל רגע, אני הולך חוזר לישיבה. אמר לו, אם תחכה כמה שעות עד שיגמר האירוע, אני אבוא איתך ביחד לישיבה. אמר לו, אף על פי כן, אני הולך עכשיו, לא מחכה לך. קם? היה בן עשרה וגם מלכות. כן, קם והלך. שומעים? עכשיו שהוא הלך, לכמה זמן הוא הלך? מה, כמו היום? הולך ב-10 לישיבה, חוזר ב-5-6, ועוד מתלונן איזה יום קשה היה לו. הוא לא הבין איזה תוספות היום. וואלה, היה לי יום קשה. תחתכי קצת אבטיח, שרה. מה קרה? אני גמור אני. מה היה? 3 שעות ניסיתי להבין את התוספות. בסוף הרב אמר לי, פשט עקום. עצבני, זה, כמו אריה.
12 שנה רצוף, בלי טלפון, בלי סקייפ, בלי אני יודע מה, טוסטים. טוסטים, גבינה צהובה, חיים של פיקניק. דופקים כרטיס, קפה טורקי, סיגריה כל שעה, שעתיים. שבים קצת בחוץ, מסתכלים. חוזרים הביתה במכונית עם המסגן, מגיע הביתה, מבסוט, יש לו גם מחשב, משחק קצת משחקי וידאו. אחרי 20 שנה הוא שואל, למה לא נהייתי גדול הדור? אבל אלה פעם בזמנם עולים על החמור, שבוע שבוע עם הליכה, מגיעים לישיבה, אין חשמל, אין מזגן. לא צריך להגיד לכם איך הייתה נראית הישיבה, שש בערב וחושך גמור, ככה עם נרות לומדים. 12 שנה היה בישיבה. אחרי 12 שנה חוזר הביתה, הולך לחפש את אשתו. בינתיים השתנתה העיר. הוא לא מזהה את הכבישים, כמו בארץ, הכל השתנה. ה-GPS מבולבל כבר. פני ימינה, לבאקה אל גרבייה. פני שמאלה, באקה אל גרבייה. מה באקה אל גרבייה עכשיו? השתנו הכבישים. שומעים? דרך אגב, המדינה שלנו היא המדינה היחידה שהממשלה משכנעת את ווייז לשנות את המפות שלה בארץ. ידעתם את זה או לא? כל שבוע מעדכנים את הווייז לאיזה כפר לא להיכנס, לאיזה כביש, כי כל הזמן יש הוראות בטיחות. כן, אתם שומעים? בקיצור, אז מה קרה פה? הוא מגיע עכשיו לעיר, הוא לא מזהה את הזה. אמר, אני אלך איפה שהאגם וזה, עושים שם כביסות, ואני אלך, יראה. פתאום ראו איזה ילדה אחת, קוראים לה חכיני, חכיני. אמר, אז הבת שלי, השארתי אותה תינוקת שהלכתי. אז עקב אחריה, הגיע הביתה, נכנס, אשתו ראתה אותו, דום לב. קיבלה דום לב. נפלה מתה מרוב שבץ קיבלה. אדם שמקבל בשורה ברגע, או אפילו טוב, ראה זה כל שכן, אפילו בשורה טובה, יכול מהתרגשות לקבל התקף לב, למות. אשתו נפלה, אמר ריבונו של עולם, אישה כזאת 12 שנה לא צייצה, נתנה לי ללכת ללמוד תורה. לא הפריע לי מעולם ללמוד תורה. דאגה וגידלה את הילדים לבד. עכשיו שזכתה לראות את פנה, אתה לוקח אותה מן העולם, מתפלל עליה, קמה לחיים. חזרה לחיים. הגמרא אומרת, מי זו אישה טובה? אשתו של רבי חנינה בן חכיני. ומי זו אישה רעה? אשתו של רבי יוסי הגלילי. רבי יוסי הגלילי הייתה לו אישה, השם ירחם, איזה פה היה לה. אפילו שהיא הייתה מבשלת אוכל, הוא היה שואל אותה מה יש לאכול, הייתה אומרת לו סתם דברים אחרים. גלידה, ברד, אוף בסיר, חמנה עושה לו. למה? כל דבר נלחמת בו, לא מרוצה, יש לה תלונות. יום אחד הוא בא עם הרב שלו, הרב קלט מה הולך בבית. אומר לו, למה אתה לא מגרש אותה? מצווה לגרש אישה כזו. אמר לו, מאין אני אשלם לה? אין לי לשלם לה. כתובה שלה מרובה. הרב שלו היה עשיר. אמר לו, אין בעיה, אני אשלם לך את זה. גרש אותה. אז באמת הוא גירש אותה. גירש אותה. עם הגן עדן. רגע, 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 תכף נגיע גם לזה. יש ילדים. כולם יודעים את הגמרא הזה. רגע, רגע. אתה לא עונה לי, they're children. Yeah, of course they're children. אנשים חושבים שהילדים בזמן הגירושין סובלים. הם לא יודעים שהם סובלים הרבה יותר עם אבא ואמא רבים בבית כל היום. הנזק הרבה יותר גדול. כי בן אדם שילדה או ילד שגדלו בלי אבא בבית, אז זה משפיע עליהם אמנם בחיים, נכון שאולי זה משפיע עליהם קצת על הביטחון או על הקשר שלהם באבא. בחורה כזאת בדרך כלל תרצה להתחתן עם גבר מבוגר, יש לה סימפטום שהיא גדלה בלי אבא, אבל זה לא סוף העולם. אז מה קרה? אז היא בגיל 20 התחתנה עם באחד בן 35, אז מה קרה? העולם נחרב? לא סוף העולם. באמריקה יש הרבה כאלה. אמריקה זה בגלל סיבות אחרות. אמריקה זה כסף, חביבי, כסף. צעירים אין להם כסף. אדם מבוסס, 20 שנה עובד, כבר יש לו בית גדול, יפה, משרתות. היא מוכרת את נשמתה לשטן, לא אכפת לה עכשיו שבעלה... למה
הוא כבר הולך עם מקל, והיא עדיין לעקבים התקיקים שלה רצה בבוקר, ריצת בוקר. לא אכפת לה עכשיו שאין שייכות וזה. העיקר, יש כסף, יש מכונית, מה אכפת לה? יש גם סיבוב שני אולי אחר כך. היא אומרת, עוד מעט הוא יקבל את כף לב, אני אקח את הכסף. שם ירחם. נו, בכל אופן, שומעים, תרבות הגויים מחלחלת לכל פינה, שלא תבינו. אני פעם אחת נחתתי בלס וגאס, פעמיים נחתתי שם. לא למדתי לקח מהפעם הראשונה. הלכתי להרצאות שם. שם אתה רק יוצא מהמטוס, אתה בתוך הקזינו, אתם יודעים. לא צריך ללכת לקזינו שם. איך שאתה יוצא מהפתח של המטוס, צלצולים. עכשיו אני מסתכל, אני רואה שם הרבה קובויים כמוך, גבי, עם כובע כזה, לבן. קובויים, כובעים, בין 70, בני 80, בני 60. וכל אחד מהם הולך עם איזו ילדה בת 18, 20. זה מקום של זנות. בלי שום בושה בכלל, ברחוב. אין לה שום בושה, היא הולכת, מקבלת כסף, מסתובבת עם אחד שיכול להיות אבא של סבא שלה. הוא כבר העיניים שלו סגורות, היא מראה לו את הדרך. כן, הבנתי, היא לוקחת, היא מראה לו את ה-GPS לחנות תכשיטים בדרך כלל. בקיצור, אז רבי יוסי הגלילי, אחרי שהוא התפטר מאשתו, אז סידרו לו אישה כשרה, צדיקה, ואז הוא התחתן, והכל היה מצוין. טוב, בינתיים היא למי, עם מי התחתנה האישה הזאת? עם שוטר. שוטר צעיר, ככה. בינתיים השוטר הזה נהיה עיוור. קרה לו איזה משהו, נהיה עיוור. אז איך עכשיו התפרנסו? שוטר הוא כבר לא יכול להיות. עכשיו אין להם מאיפה להתפרנס. התחילו ללכת לקבץ נדבות. ככה הולכים יובי ביחד, כל היום מקבצים נדבות. עכשיו הוא שם לב שכל פעם שמגיעים לרחוב של רבי יוסי הגלילי, היא מדלגת על הרחוב הזה. אומר לה, למה את אף פעם לא נותנת לי להיכנס ברחוב הזה? יש כאן איזה אחד, רבי יוסי הגלילי, הוא נדיב מאוד, נותן הרבה צדקות. זה היה בעלה הקודם. שומעים? עכשיו אם היא הבושה, היא לא רוצה להראות לו, אני מקבצת נדבות ולך טוב. על זה שיעניתי אותך. בסוף הוא התחיל לקלל אותה, עיוור, לצרוק, להרביץ לה ברחוב. אז רבי יוסי הגלילי שמע צעקות ברחוב, הוא ראה שזה גרושתו ומקבלת מכות. מהר הוא ירד וזה, מה קרה ומה... היא לא נותנת לי לבוא אליך לקחת נדבות וזה. הוא אומר, אל תדאג, היא לא צריכה, הנה, הנה, אני אתן לכם. התחיל לפרנס אותה כל ימיו. גרושתו, לא כמו היום, שותה לה את הדם עם קש. היום אני בכלל לא מבין, אני עד עכשיו לא מצליח להקל אצל החילונים למה הם מתחתנים. אני אומר לכם דוגרי, של מה החילונים מתחתנים? הרי כמעט כולם מתגרשים, כמעט כולם. אבל הגירושין זה לא נעים מאוד, תודה רבה, הצליחי בחייך יקירתי, גם אתה אהוב נפשי, כל כך אני מצטערת שלא יסתדר בינינו, נשאר ידידים בלב ובנפש. כל מה שתצטרך, בבקשה, אל תהסס. זה לא עובד ככה בדרך כלל. נגדל את ילדינו באושר ובעושר. נעמוד יחד בחופה, משולבים יד ביד. בדרך כלל החינונים לא גוברים ככה, לא? גוברים עם סכינים, עם משפחה. עכשיו הייתי בשיעור עם הרב פנגר, בלונג איילנד. אני סיימתי, הוא נכנס ואני באתי לפה. הייתה שם בסוף השיעור, בדרך לאוטו, איזה אחת באה לפקוט לי על מצבה. היא סיפרה שהיה לה בעל, היה לה עסקים לאישה הזאת, היה לה כמה מסעדות, והיה לה בעל, יום אחד בעלה בא להדליק את התנור במסעדה, הייתה נזילת דליפת גז שם, מהצינור. צינורית שמגיע לגז עצמו, היה שם דליפת גז. איך שבעלה הדליק את הגז, כי הרי צריך יהודי שידליק את הגז בבוקר. איך שהוא הדליק את הגז, מה, התפוצצנו, נשרפו לו הידיים, שני הידיים שלו עולות באש. הבגדים, הכל, אש רצינית. כל האור שלו נחרח. הוא הצליח איכשהו לחבוט את האש, נגרם לו נזק קטלני בידיים. אז הוא היה צריך ניתוחים ושחזור של האור. היה צריך ניתוחים ושחזור של האור וכו'. בסוף
מתוך כדי כך שהוא קיבל כדורים נגד כאבים, התמכר לכדורים. התמכר לכדורים, הלך לגמילה, יצא מן הגמילה, עוד פעם התמכר לכדורים, נכנס לבית סוהר, יצא מן הבית סוהר, עד שמה קרה בסוף, עוד פעם התמכר לכדורים, היא אמרה לו, אין, אני לא יכולה להישאר איתך, צריכים להתגרש, אי אפשר כך, למה? בבית ספר אמרו לה, לא מקבלים את הילדים שלך עם אבא כזה בבית. היא אמרה לו, או שאתה הולך לגמילה שנתיים, אתה לא חוזר, עד שיקבלו את כל הילדים לבתי ספר, או שמתגרשים מיד, כי אם לא, אני יותר חשוב לי כרגע שהילדים ייכנסו לבתי ספר. התגרשו. עברה תקופה, המשפחה של האיש הזה, היו אנשים רעים מאוד, תבעו אותה על משמורת לילדים, רוצים את הילדים ממנה, כי הילדים הוא השאיר אותה איתם. הלכו לבתי משפט, מלחמות, אתם יודעים מה זה בתי משפט, על ילדים, עקובות מדם. הוא לא עמד בזה, הרג את עצמו. מי, הבחור? הבחור, התאבד. ועכשיו זאתי בדרך שאני יוצא מהשיעור, אני בדרך לאוטו, כולה בוכה, כל האיפור שלה על כל הפנים. אין לה מנוחה 6 שנים מאז שהוא התאבד. היא מרגישה... אשמה. אשמה. אמרתי לה, אבל... למה הוא היה צריך להילחם מתחת? מה, את לא נתת לו לראות את הילדים? היא אומרת לו, לא, זה לא הוא. הוא היה חולה, הוא לא בכלל היה, לא הבין מה הוא עושה בכלל. זה המשפחה שלו עשו את כל זה. שומעים? עכשיו האישה הזאת, ברוך השם, היא גילתה אותי באינטרנט, והתחילה לשמוע, לקחה קצת דיסקים, אז מאז אם התייצב לה המצב שלה, כאילו, כביכול יכולה לתפקד, כי השיעורים חיזקו אותה. אבל תראו מה זה גירושין, תראו לאן זה מגיע, איזה דברים אתה שומע, אתה לא מאמין. אז אני לא, בשביל מה להתחתן? אתם חיים כמו חבר וחברה במייל לפני החתונה. גם ילדים אתם מביאים לפני זה, אז בשביל מה הם צריכים בדיוק את החתונה? אני עוד לא הצלחתי להבין למה. הרי דת לא מעניינת את רובם. לא אכפת להם מדת. מצידם להתחתן עם אכבר שיסדר קידושין. אכפת להם אם זה רב או לא. יביאו את השחקן כדורסל ממכבי, השחורה, או איך קוראים לו. בואו תסדר לנו חתונה. לא מעניין אותם. התחתנו בקיבוץ, התחתנו בקפריסין. הרוב לא מעניין אותם בכלל. אז למה הם מתחתנים? אני עוד לא הצלחתי להבין. לא, הם חיים ביחד, שרו ביחד ככה. כמו בספארי, מה? שיהיה חוקי יותר. כן, איזה חוקי? הם לא מכירים באף חוק, איזה חוקי? מה חוקי? כשהם נשואים, אז הוא נאמן לה, מי נאמן לה? לא? יפה מאוד, חביבי. שמעת מה אמר פיק? לא. שהוא מדבר, הוא מדבר לעניין. טוב, נתקדם, אני רק רוצה לסכם. התחלתי להסביר לכם לפני ש... איי, איי, איי. אתה לא יודע שהרב עושה שחה, חייבים לשתוק מיד, אסור לדבר שנייה אחרי זה. זה אבון גדול, תדע לך את זה. לא, אני לא צוחק סתם. צריכים כבוד התורה, תדעו לכם, תלמדו. לא משנה איזה רב, רב מתחיל, רב חזק, גדול הדור. רב שמוסר שיעור, אסור לדבר מילה בזמן השיעור. זה לא בית ספר א' ד' גורדון, זורקים על המורה שקיות מים. הבנתם? בגלל זה ככה החינוך שלנו נראה. ברב שמדבר, דממה בשיעור, כבוד התורה. כתוב את השם אלוקיך תירא, מה זה את? לרבות? יפה מאוד. ובדור שלנו, מי זה תלמיד חכם? כל בן אדם שיודע למסור שיעור בנושאים בתורה, הוא כבר נחשב תלמיד חכם. אמנם הוא לא הרב עובדיה, הוא גם לא הקרסוליים שלו, אבל עדיין, בשביל הממוצע שיש בעולם, הוא בסדר. הלאה, נתקדם. בכל אופן, אז אני אמרתי, אנשים מחפשים קיצורי דרך, הם שוכחים פרט אחד. יום אחד רבי עקיבא, שהיה בן 40, מנקה סוסים בערובה, אנלפבית, לא יודע קרוא וכתוב. יום אחד רבי עקיבא ראה שהנסיכה רחל, המיליארדרית, בת של כלב סבוע שחיים בארמון, והיא מבית יעקב, מלומדת, יפה, מגונדרת, שהיא מראה עניין בו. הוא בן 40, יש אומרים גרוש עם ילד גם. אבל עזבו רגע עכשיו את הגרוש עם ילד. הוא עכשיו בן 40, היא נערה, והיא יכולה להשיג איזה תלמיד חכם שהיא רק רוצה. את מי היא רוצה?
עקיבא השוטף סוסים. נראה לכם הגיוני כזה דבר? אז אבא שלה, מיליארדר, קל בסבוע, הגביר של עולם התורה, שמקושר מסתם עם כל הראשי ישיבות וכל החכמים, הוא יכול להשיג לה איזה שידוך שהוא רק רוצה. למה דווקא זה? יש בו ביישנות, יש לו מידות טובות. חסר תלמידי חכמים מידות טובות? אני רוצה אותו. פלא פלאים, הסיפור הזה מאוד מאוד תמוע, מאוד. אבל תכף תראו לאן אני לוקח אותו. בקיצור, אבא שלה אמר לה, אם את תתחתני איתו, גמרת איתי. אני מנשל אותך מהירושה, את לא בת שלי יותר. אף על פי כן, הלכה איתו. שזה גם כן תמוע מאוד, כי בעולם של אז, אף אחד לא העיז ללכת נגד מילה של ההורים. אפילו עד לפני שני דורות, מי העיז להגיד? איזה בוחרי היה אומר לא לאבא שלו לפני 50 שנה? או פרסי, או סורי, או לא יודע מה, או קורדי. או קורדי. כן? שומעים? עוד פעם? שומעים? אז בקיצור, זה פלא פלאים, איך היא הזכה, עזבה את הכל, ויתרה על כל העושר, הלכה לגור איתו באיגלו, שעשוי מקש, הספוקה של הסוסים, בנו לו ברצפה מחול, ככה חיו, בלי חשמל, בלי כלום. עכשיו, מה הנקודה פה? הנקודה היא, איך היא אמרה שרבי עקיבא יש לו מידות טובות והוא ביישן? איך? הרי רבי עקיבא, הוא מודה, בזמן שהוא נהיה תלמיד חכם, הוא אומר, שהייתי עם הארץ, הייתי רואה תלמיד חכם, אמרתי, מי ייתן וישכנו כחמור? אמרו לו, רבנו, תגיד ככלב, לא כחמור. כלב הוא נושך, מה חמור? אמר, לא, כלב עושה רק חורים. חמור מרסק את העצמות, עד כדי כך שנה רבנים. אז איזה מין תלמיד, איזה מידות טובות? זה אחד כזה שלו מידות טובות? זה נקרא מידות טובות? זה כמו שעכשיו אחד תגיד, אבא, סיימתי את בית יעקב, אני רוצה להשתדך עם יאיר. היה אומר לה, איזה יאיר? יאיר לפיד, יאיר בן תומי. איזה מידות טובות? אז אומר לה, איך מצאת בכופר הזה עכשיו? אומרת, למה? למה אתה קורא לו כופר? יש לו מידות טובות. איזה מידות טובות? שונא רבנים, שונא תורה, עושה צחוק מהתורה. האמת, הוא לא כל כך דוגמה טובה. יש הרבה יותר גרועים ממנו. יש את אברהם בורג, הוא עוד מעיז לשים כיפה על הראש. שם ירחם. לא נברא אחד כזה, לא יודע, בהיסטוריה של עם ישראל, אם היה רשע כזה. כמו הבן אדם הזה. אין לך לא קם כזה מפלצת נגד השם ונגד אוהביו כמו המפלצת הזאת, בורג. חבל, אבא שלו היה שומר מצוות. שר הדתות. שר הדתות, היה מפדלניק, אבל בכל אופן היה, היה לו איזה קצת עירת שמיים, כן? לא היה ככה מדבר. זה, לא, זה התוצאות של החינוך המקולקל, של החינוך החצי דתי. חצי דתי, חצי דתי לפעמים יותר מסוכן מחילוני לגמרי, כי בחילוני הילדים יודעים, אנחנו לא דתיים, נגמר, יום אחד אולי נהיה דתיים, כרגע אנחנו לא, בחצי דתי הם חושבים שהם רבנים, מביאים חורבן על העולם. בקיצור, אז שמור רק למה אני חותר, אז עכשיו היא הולכת עם רבי עקיבא, איזה מידות, מה, זה נקרא מידות טובות? שהוא עכשיו מוכן זה. מה היא מצאה בו? היא ראתה שיש בו מידת האמת. מידת האמת. זו האמת שלו. הוא עכשיו חילוני. הוא שונא רבנים. זו האמת שלו. הוא הולך עם האמת שלו עד הסוף. אין אצלו איפה ו... הכל. הסכימה ללכת איתו. עכשיו, איך רבי עקיבא חזר בתשובה? אתם מכירים את הסיפור או לא? יש שני סיפורים עליו. אחד שהיא שלחה אותו עם החמור, עם העצית, שבוע ימים בשוק. אמרו לו, מה זה, מה זה אתה הולך עם עציץ ככה על החמור? צחקו עליו. אז יום אחד הוא חזר הביתה, אומר, איזה בושות עשית לי, כולם צוחקים עליי. אמרה לו, אל תדאג, מחר תלך עוד פעם עם החמור. ככה שבוע, כל יום צחקו עליו פחות. בסוף השבוע כבר אמרו לו, בוא נעקיבא, בוא, עשינו לך קפה, בוא שב.
כבר התחברו איתו, התרגלו אליו, אמרו, יאללה, זה לא זה מחופף, יאללה. התרגלו אליו. אמרה לו, אתה רואה, עכשיו אתה תלך לכיתה א', תלמד א' ב' עם כל הילדים הקטנים, תנו לך כיסא יותר גדול, לא הקטנים אלה של הילדים, יביאו לך את הכיסא של המורה, תשב עליו. כמה זמן יצחקו עליך? יום, יומיים, שלושה, בסוף השבוע, תתחבר עם הילדים. דרך אגב, רבי עקיבא לא היה מתקבל אף ישיבה בדור שלנו. אף ישיבה לא הייתה מקבלת אותו. מי יקבל בן אדם בן 40 לכיתה א' עכשיו? טוב, בכל אופן, שמעו טוב. הסיפור העיקרי, איך הוא חזר בתשובה, הוא היה הרי רואה צון באיזשהו שלב בחייו. הוא הסתכל על סלע וראה שיש בסלע חור דק עגול ועמוק מאוד. אמר, איך זה יכול להיות? מה, אין, לא היה מקדחות בזמנם. מי עשה כזה חור בתוך הסלע? סלע כזה עווה. השתגע פתאום, ראה מהלמעלה, מהסלעים, נפלה טיפת מים. בום. אמר, לא, לא יאומן. מים עשו כזה חור בכזה סלע? איך מים הצליחו לחורר חור בסלע? אחרי כמה דקות ראה עוד טיפה נפלה. אז הבין שזה כבר אלפי שנה ככה. עוד טיפה ועוד טיפה, עד שנהיה החור הזה. עכשיו אני שואל אתכם, טיפה שנפלה עשתה איזה שינוי בסלע? כלום. טיפה הבאה עשתה משהו? כלום. אבל מיליארד טיפות, הנה לך כבר יש כבר איזה חריץ קטן. עוד מיליארד, עוד מילימטר ירד. מה הסוד של הסיפור פה? אם היינו לוקחים עכשיו את כל כמות הטיפות שירד באלפיים שנה, רבי עקיבא היה לפני אלפיים שנה, העולם בין 5,775 שנה, עוד מעט שש. זאת אומרת, 3,750 שנה לפני רבי עקיבא, כבר טיפות ירדו כנראה על הסלע הזה. כמעט 4,000 שנה. כך 4,000 שנה, כל דקה טיפה. עשה את החשבון, 60 טיפות בשעה, כן? כפול 24, כפול 365, כפול 3,750, תקבל איזה מספר בומבסטי של טיפות. כמה זה? בריכת שחייה נגיד, גדולה. בריכת שחייה. אם תיקח עכשיו את כל הבריכת שחייה מהקיבוץ, תהפוך אותה על הסלע. מה יקרה בסלע? כלום. אם תביא עוד 100 בריכות כאלה במכה, מה יקרה בסלע? כלום לא יצא. אז איך הכמות הזאת של הטיפות עשתה כזה חור? אז היסוד פה בסיפור הוא, בחיים האלה בלי התמדה לא משיגים כלום. אין הוקוס פוקוס, אין הוקוס פוקוס. עוד לך, עוד יום, עוד פעם. אפילו שאתה כרגע רואה לו, מה עשיתי? עכשיו באת לשיעור תורה, שמה, שעה ישבת למטה. מה כבר למדת? משנה וחצי? רבע עמוד גמרא? איפה נתחיל, איפה נגמור? קודם כל לא עליך המלאכה לסיים, אין עליך חיוב לסיים. העיקר שעמלת בתורה. בשמיים למזלנו הגדול, ואני חוזר שוב, למזלנו הגדול מאוד, מזל ענק יש לנו. אם היו בשמיים מחלקים שכר לפי ההישגים, אוי לנו, איזה עבודים היינו, כלום לא היינו משיגים. מזלנו שבשמיים מחלקים שכר לפי העמל, לא לפי ההישגים, לא לפי הצלחות. אני תמיד נותן את הדוגמה הזאת. אם לקחת את המכונית שלך למכונאי, שבוע ימים הוא עובד לחפש את התקלה חשמלית באוטו, מנסה זה, מחליף יוז, מנסה פה, מחליף חוטים, שום דבר לא הולך. אחרי שבוע עדיין האוטו מקצר ונחבא. אחרי שבוע הוא קורא לך, אדון משה, קח את המכונית שלך, התייאשתי. מה? כל יום אתה אומר לי, מחר, עכשיו אתה קורא לי, בוא תתייאשתי? השתגעת? אומר, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אני הקדוש ברוך הוא? ניסיתי הכל, יש כאן כללה על האוטו, בוא מהר, קח את האוטו, תעיף אותו מהפרצוף שלי. תאר לך עכשיו שאתה מגיע למוסך, אומר לך, אחמד, בוא נא, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? יש לך 7,000 שח, ביל, 7,000 שקלים החשבון. אומר לו, חשבון? מה החשבון? אנחנו עובדים 6 ימים על האוטו מהבוקר עד הלילה, שני חשמלאים, מה? החלפנו חוטים, החלפנו פיוזים, 7,000 שקל חשבון. אומר לו, תשמע טוב, אם אתה לא תשתוק, אני עכשיו הופך את המדינה כקערה על פיך. אתה עוד יש לך את החוצפה לבקש כסף?
אני עוד מכין לך תביעה על שבוע שאני רץ במוניות ובאוטובוסים כמו כלב. חכה, תראה איזה תביעה על עוגמת נפש שאתה תקבל עוד. את המוסך שלך אני אסגור. מי מביניהם צודק? אחורה, שני מרזים לשני. שניהם צודק. אחורה, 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 היא צודק, הוא עבד. אבל להיות בין תוצאה, אז אין סיבה לשלם. יפה, אז הוא אומר חכם דוד פיק. מה אומר? אומר, תשמעו טוב, אומר, המכונה ירק את עצמו, נכון? מסכן, מה? הוא עובד, עבד, ניסה, השתדל בכל כוחו. אבל בעולם הזה משלמים לפי השתדלות או לפי תוצאות? תוצאות. יבואו עכשיו שני סוכני מחירות למשרד נדלן. אחד, עגילים פה, קעקועים, זנף סוס, מכנס קצר, סנדלים קרועות, היפי. אתה מריח את הריח של הגרס, יוצא לו מהאוזניים כבר, עוד לפני שנכנס בדלת. בואי נע, שמעתי, יש עבודה. בא השני, חליפה, עניבה, תיק מאור, טבעת של הרווארד, שעון, מכונית יפה ככה בחוץ, מבריקה, יצא מהקרווש, סידר את הבלורית, פסמים, עניינים, פלאפון מתוחכם, שניהם רוצים לעבוד כסוכני נדלן אצלך במשרד. מי תיקח? יפה, כולם יודעים את מי תיקח, אבל השני אומר לך, בואנה, תן לי רק יומיים צ'אנס. תראה איזה תוצאות אני מביא. מסתכל עליו, אומר, מה כבר יכול להיות? יומיים, אני מעיף אותו. אומר, בסדר, עברו יומיים, זה כבר הביא לך שלושה חוזים, הנרקומן. שלושה חוזים, וההוא, ככה, בטלפונים, ככה, וזה, נפגשתי עם ההוא, אני לוקח את זה ללנץ'. אמרת, בוא נחכה עוד שבוע. שבוע, האמריקאי ממשיך לפטפט. מכירים אותם הם? סיר, וואט, וזה הישראלי הזה, איציק משנקין עם העגיל, הביא עוד 4%. אחרי שבועיים, שלושה, רואים כבר על מה מדובר פה. אתה אומר לו לאמריקאי, תחזור להרווארד. לך תלמד, עדיף תשאר באוניברסיטה. אתה מספר את האיציק הזה, קונה לו איזה בגדים יפים וזה, יש לך פה נכס. בעולם הזה מחפשים תוצאות. אבל לכאורה האמריקאי השתדל יותר מסכן. רץ, טלפוני, הכל. אבל מה יצא מנו? גורנישט. מזלנו בעולם הבא לא משלמים לפי הצלחות. משלמים לפי מאמץ ורצון. אם רצית להיות תלמיד חכם והתאמצת ולא נהיית, נחשב לך שכן. אם באת לתפילה, אתה עורק את עצמך, קשה לך לכוון, אתה לא זוכר, המילים, אתה טועה, מבולבל, דיסלקטי. השמיים נחשב לך שכן. התאמצת לעשות חסד, בסוף לא הצלחת, נחשב לך שכן. רצה לעשות מצווה ונאנס, מעלה אני עליו כאילו עשה. כבר מדהים זה. כאילו נחשב לך שעשית, מה אתה דואג? כמה פעמים בחיים שלכם הצעתם לאורח לבוא לשבת, ברגע האחרון הוא התקשר, אמר, תראה, אני, השתנו לי התוכניות, אני לא בא. עכשיו לך שהוא היה אצלך כל השבת, הרווחת. לא בא, בסדר, אתה מצטער שהוא לא בא, נכון, אבל עכשיו לך בשמיים שבא, מבחינת שכר לא הפסדת. זה היסוד של הסיפור הזה עם רבי עקיבא. דבר אחד ראו פה, שהתמדה, הוא הבין, עוד טיפה ועוד טיפה, בסוף הכל אפשרי. הכל אפשרי. מה עם הבושה? גם לזה אשתו נתנה לו תרופה. בושה זה דבר זמני. איך אמר לי, היום התקשר אליי איזה סורי אחד מעשירי הקהילה פה בברוקלין, שיש לו הרבה הרבה עסקים, ככה הבנתי ממנו בשיחה. אמר לי, אני לקחתי דיס שלך מסילת ישרים באנגלית, הפכת לי את כל החיים. ואנחנו במשפחה שלנו, אתה יודע, אנחנו חלבים, התורה היא בכל מקום, חכם זה וחכם ההוא וההוא ואחי והרב, אבל אני בחיים שלי בכלל לא הבנתי למה אני חי עד ששמעתי את הדיסק הזה. בקיצור, הפכת לי את כל החיים, ולא רק לי, 20 עובדים שלי במשרד, כולם חוזרים בתשובה, מתפללים במשרד, שחרית, מנחה, ערבית,
קניתי דירה חדשה עכשיו, אחרי סוכות אני עושה חנוכת בית, אתה תבוא, אני אזמין את כל החברים ונעשה אצלי חנוכת בית. טוב, זה השיחה. מתוך השיחה אתה רואה בן אדם שגדל בסביבה מסורתית, לא עכשיו גדל בשנקין, אין לו בכלל, לא, אין בכלל לאנשים מושג למה הם חיים, כלום. אומר לי, בוא, זה בשבילי היה הפתעת חיה, ידיס כזה. אומר לי, אבל מה הם אנשים? אנשים שלנו, הם לא שמעו את מה שאנחנו שמענו, לך עכשיו תחזיר גם אותם בתשובה. אמרתי לו, אשתך, תעשה איתה מערכת של שכר ועונש, כמו עם ילדים. אם תשתפי פעולה, תקבלי ממני הרבה הרבה פרסים. מה אישה רוצה? טיולים, אוכל טוב, תכשיטים, כל שבועיים וחצי להחליף אוטו, כל שנה להחליף מטבח, כל יומיים להחליף חדמה. לא, את משהו מיוחד. גבי, כמה תכשיטים הבאת לה עד היום? גבי, אני שואל אותך, אני מוכן לשים עכשיו מה שאת רוצה, שגבי הציף אותך עד היום בתכשיטים. אם אני אגיד לך שלא מעניין אותי אשתי עוד היום, ראית איך היא החליפה נושא, אבל אם זה היה לא נכון, היא הייתה צועקת, מה פתאום? כלום לא הוצאתי ממנו עד היום. אבל את יודעת מה שמצחיק פה? מי שיש לו תכשיטים, זה כמו הסדלר. זה כלום, מה תכשיטים? אנחנו עובדים בזה. מישהו אחר, אחד שיש לו חנות ספרים, הוא מתלהב כבר? דרך העולם. לפני שנסיים, רבותיי, טוב, בואו רק לפחות שלא נצא מהעיקר השיעור שלנו. נשאר עוד קצת זמן ליום הדין. עכשיו, אנחנו יודעים הרי, בואו לא נשלה את עצמנו. אנחנו יודעים שבמציאות שאנחנו חיים בה, אנחנו לא ממש עכשיו בישיבת המקובלים של בית אל, כן? תיקונים, סליחות עד אור הבוקר, 20 שעות עמל התורה, שמירת העיניים, מקווה פעמיים ביום, עבודה על המידות, צומות, תעניות. אנחנו לא ברמה הזאת. יודעים, מכירים את העולם המתונף הזה שאנחנו חיים בתוכו. לכן, מה הפתרון היחיד שיש לנו? לזכות בדין. מה הפתרון היחיד? לעבוד על המידות. חוץ מזה, שזה אמרתי, זה דברים קשים, זה לוקח הרבה שנים. אנחנו שבועיים, איך עכשיו נזכה בדין? שבועיים. אמר רבא, כל המעביר על מידותיו מעבירים לו כל פשעיו. יפה מאוד. אבל אתה חושב שזה קל להעביר על מידותיו? אחד קמצן צריך להפך לנדיב, גאוותן צריך להפך לענב ושפל רוח, עצלן שמתעורר ב-11 בבוקר עד שמתאושש וזה נהיה 2 כבר, אין אצלו ברקפסט לעולם, הוא ישר מתחיל עם לנץ'. תפילת שחרית לא קיימת אצלו. מנחה הוא יודע טוב. הבנתם? אחד כזה פתאום עכשיו יהפך בשבועיים לאחד שבשש בבוקר בסליחות כבר. זה לא כל כך מהר הולך לקרות, אדון דוד. שמעו טוב. אבל אני אגיד לכם מה הפתרון. הפתרון היחיד, קצת טוב אנחנו עושים. עושים קצת טוב, נכון? לומדים קצת, מתפללים, משתדלים לא לגנוב, לא לדבר לשון הרע, לעשות כל מיני דברים טובים, משתדלים. עושים גם קצת, שומרים שבת, יש לנו ציצית, זה כל שנייה מצווה, תפילין של יד ושל ראש, ברכת המזון, יש כאלה 7 פעמים ביום, יש כאלה פעם ביומיים, תלוי. אבל עושים דברים טובים. אבל זה לא מספיק. אז מה נעשה? צריכים לשכפל את עצמנו. ללכת ל-7-11, לקפוץ לתוך המכונה, ללחוץ מיליון קופי, יצא מיליון גבי, מיליון דוד, מיליון, איך עושים את זה? זה עכשיו במטאפורה, במציאות, איך אני משכפל את עצמי? אם אני עושה רק 1,000 מצוות בחודש נגיד, איך עכשיו אני אשכפל את עצמי שזה יהיה מיליון מצוות בחודש? איפה היית עד עכשיו? ראיתם? הבין בשנייה את העניין. איך משכפלים את עצמי? מממנים דיסקים, מוציאים את הכסף מתחת לבלטות ואומרים, כבוד הרב, תעשה 10,000 דיסקים על חשבוני.
מיד מחלקים את 10,000 דיסקים האלה ל-10,000 חילונים. 40 שעות תורה בכל דיסק. החילוני שומע את זה 40 שעות, מתהפך לו כל המעיים והחיים. איפה הייתי עד היום? פתאום שואל על תפילין, פתאום בודק שיש לו מזוזות, אין לו מזוזות, התחיל פתאום לאכול כשר, מתחיל לבוא לבית הכנסת בתור התחלה, פתאום עושה קידוש, פתאום אשתו מדליקה נרות, מתחיל להתהפך להם החיים. שנתיים, שלוש אחרי, הילדים בתלמוד תורה, כל החיים שלהם התהפכו. כל מצווה שהם יעשו יבוא לך לחשבון, לנצח, הם, ילדים, נכדים. עכשיו כבר ברגע זה, איך שעשית את זה, מיד רק שמעו את זה. רק שמעו 10,000 דיסקים עכשיו, בשבועיים האלה, כפול 40, כמה זה? כמה זה? 4 מיליון מצוות רק פה, רק השמיעה הזאת. 4 מיליון שעות, סליחה, לא מצוות, 4 מיליון שעות. כמה מצוות זה בשעה של לימוד תורה? 60,000. כמה זה 4 מיליון כפול 60,000? צריכים להמשיך את החשבון או לא? זה ביליאנס, ביליאנס בתוך שבועיים. איך עכשיו, אם המצב שלך במשקל בשמיים הוא ככה? אני לא צריך לשאול אתכם איזה צד זה המצוות, איזה צד זה העבירות. כולם מבינים, לא? פתאום בשנייה... פתאום בשנייה, ככה, תראו מה קורה. בשנייה, תוך שבוע. אין פתרון אחר, אין פתרון אחר. כל שאר הדברים זה עבודה של שנים. זה הקיצור דרך היחיד שקיים בעולם. שהשם נתן בונוס בדור הזה עם הטכנולוגיה שיש. זה לא היה קיים בזמנם. אתם יודעים, כל אחד פה מכם, ואני אומר לכם דברים, ואתם תראו בעולם הבא שצדקתי 100%. זה סברות פשוטות וברורות. אין עליהם עוררין. כל אחד מכם יכול ללמד תורה בחיים שלכם, אפילו שאנחנו בקושי ראויים להיקרא שומרי מצוות. בקושי. עוד אנחנו 3/4 חילונים, לצערי הרב. אבל אני אומר, איך שאנחנו במצב רוחני ירוד, מי יותר, מי פחות, אנחנו יכולים בחיים האלה שלנו, בעוד 20, 30, 40 שנה שנשאר לנו לחיות פה, ללמד יותר תורה ממשה רבנו, מדוד המלך, מרבי שמעון בר יוחאי, מרבי עקיבא וכל שאר התנאים. איך? פשוט מאוד. שהם באו ללמד שיעור, היה טכנולוגיה? לא היה. כמה אנשים ישבו בשיעור של רשב"י? 20? 30? אחרי שהלך ל-24 שנים, חזר עם 24,000 תלמידים, שזה ההישג הכי גדול שהיה לאיזה יהודי אי פעם. לא מצאנו באף מקום שבן אדם היה לו 24,000 תלמידים. משה רבנו היה מנהיג של העם, תוריד נשים, תוריד ילדים, כמה גברים היו לו? טוב. האם מצאנו אי פעם שמישהו היה לו 24,000 תלמידים? חוץ מזה שלרבי עקיבא היה 24,000 תלמידים. מה, הוא נתן שיעור לכל ה-24,000? איך? לא היה מיקרופון. איך ישמעו אותו בכלל? הוא לא יכול, גם תרצה לו, אתה לא יכול. היום הקשבחון נתן לך כלים, יוטיוב, פייסבוק. אתה שם שיעור שלך שעה, או שיעור שמימנת. אפילו מימנת, לא דיברת מילה. אתה לא מבין מילה ממה אומרים בשיעור. מימנת את זה בכסף שלך, את הדיסקים האלה. זה מתחיל לרוץ בעולם, בן אדם קיבל דיסק, דולר. הכניס את זה באוטו, התחיל לשמוע, התחיל הוא בעצמו לתמוך. אז נהיה אלפי דיסקים ממנו. אלה שמהדיסקים שלו גם התחילו לתמוך, נהיה מיליון דיסקים, נהיה 4 מיליון, נהיה 7 מיליון. אנשים מתוך הדיסקים התחילו לחפש ביוטיוב, כל היום וכל הלילה, בטלפונים, שולחים לחברים, קוראים בפייסבוק. מאות מיליוני שעות של תורה אתה יכול ללמד בכסף שלך. אתה מגיע לשמיים, אומרים, השטן בא, אומר, תראה את הבן אדם העלוב הזה, לא חלב ישראל, לא כמח ישן, לא בית יוסף, לא צמח וצניעות, שבת שלא בדיל ויעבור רבנו תם, הוא אפילו לא יודע מה זה. מביא רשימה, מי כאן עד אונולולו, של עבירות ובעיות. אתה אומר, וואו, הלך עליי, מה, מקפידים פה על כאלה דברים? פתאום נכנס איזה מלאך, שלום, בוקר טוב, כל מה שכתבתם, כל מה שאמרתם נגד הקליינט שלי,
כל מה שאמרתם, תספרו עד שלוש, תראו, לא נשאר מזה זכר. 1, 2, 3, פשט, נעלם הכל. למה? איך שהוא שם על המשקל את ה-600 מיליארד מצוות שיצאו מהכסף שלך, מי יכול לגעת בך? כתוב בזוהר, מי שמזכה הרבים אי אפשר לגעת בו. אי אפשר, זה פשוטו כמשמעו, אי אפשר לגעת בו. לא יודעים מה לעשות איתו בשמיים. הכל ניצל מהכל. יש מדור בעולם הבא שנכנס לשם, שאפילו צדיקים גמורים אינם נכנסים לשם. זה מה שאני מנסה בחיי להכניס בעולם הזה, שכל בן אדם יבין אותו. אם האנשים יבינו שאת כל המעשרות שלהם ישקיעו רק בקירוב, בדיסקים, בווידאו, בפרסומים, בכל הדברים האלה, זה מה שיציל את עם ישראל. כי אנחנו מבחינת צדיקות אישית רחוקים מן הים מהקו האדום, רחוקים. נכשלים לשון הרע, נכשלים בקינה, נכשלים במחשבות אסורות, נכשלים במאכלות אסורות, מסתכלים על דברים שאסור להסתכל, כולנו מבטלים תורה כמעט כל הזמן, לא לומדים ברצינות, לא לומדים בכובד ראש, לא קובעים עיתים 100% לתורה, מתעסקים בספורט, בשטויות, בסרטים, בכל מיני דברים, השם ירחם, כולם נכשלים בכיבוד הורים, כולם נכשלים בלהיות הורים, כולם נכשלים בשלום בית, כולם נכשלים בכל דבר שיש בתורה, הכל. אין דבר אחד שאנחנו לא נכשלים בו. ומי שטוען שהוא לא נכשל במשהו הוא שקרן, אני מכחיש אותו. כולנו נכשלים. היחידים אולי שלא נכשלים זה הבני תורה האמיתיים שלא יוצאים מבית המדרש. הם היחידים. אני מכיר כמה כאלה. הרב קוק, הרב פרג'ון, זה הבן דודה שלי. עוד כמה שזכיתי בחיי להכיר, אלה לא נכשלים. בכלום. לא נכשלים. גם כמובן שאתה תחטט, אתה תמצא. אולי 100% כיבוד הורים לא מספיק, אולי זה. תמיד אתה תמצא, אבל לא נכשלים, לא באינטרנט, ולא בטלפונים, ולא במראות אסורות, ולומדים תורה 20 שעות ביום, ותוך כדי דלות, ואהבת השם, ואמונה, וחיים בניסי ניסים. רואים? רואים שאנשים האלה הם בליגה אחרת. אבל אנחנו לא בליגה הזאת. זה כמה כאלה יש בעולם, זה אפילו לא אחוז מעם ישראל, האנשים האלה. אחוז. עוד אלה בארץ, עוד שוחטים אותם בתקשורת. פרזיטים קוראים להם. הם מקיימים את העולם, האנשים האלה, ושוחטים אותם. בסדר, זה עולם השקר. אבל אנחנו הרי יודעים מה מצבנו, יודעים או לא יודעים? יש מישהו שרוצה להכחיש את דבריי, בבקשה שיגיד. אז ברוך השם, אתם יודעים, אתם מערים למצבנו. אז מה הפתרון? זהו, אין פתרון אחר. אין פתרון אחר, אין. שום פתרון אחר אין. רק הצלת נפשות. נסיים בסיפור. רבי שמעון, יראו לו בשמיים בחלום שבעולם הבא הוא יהיה עם טבח. מכירים את הטבחים? עם הסינור, עם הקרס הגדולה, עם הכובע, מערבב את המרק, מכירים? כך עכשיו אתה בא בסעלי, שים אותו עם טבח מהצבא, שבוע שבוע. שניהם באותו מדרגה בגן עדן. נשמע הגיוני? עכשיו בא בסעלי, תכפיל אותו במיליון, זה רבי שמעון, כן? תן המחיה מתים. מראים לו שהוא יהיה בעולם הבא עם טבח. חלשה דעתו. אמר, מה עשיתי עם טבח? אפילו לא בן תורה, לא כלום. איך ייתכן כזה דבר? אמר, אני חייב לבדוק מה הטיבו של הטבח הזה. הלך, חיפש איפה הוא, מצא אותו, דפק לו בדלת, אומר לו, שמע, אדוני, אני נב ענד, ואני צריך שבוע מקום להישאר. יש לך בשבילי מקום שאני אוכל להתארח? שבוע ימי להיות אצלך. עכשיו הוא יודע, זה חכם גדול. איזה שאלה, חכם. מכירים את הסורים שאתה נכנס אליהם ואתה רואים רב? תפדל, חכם, תפדל, איך הם שמחים. חכם, חכם. רץ ככה בהתלהבות. מביא לך את הקפה, כמו שהיו הערבים, תוכנים. כן. בקיצור, אתה רואה את אהבת חכמים אצלם. זה דרך אגב סוד העושר שלהם. זה סוד העושר. זה וכיבוד הורים. זה שני הדברים שיש להם בזה מונופול חזק. בקיצור, טוב. בא לשם רבי שמעון, גם כן אמר לו, תפדל, חכם, שב, אין בעיה. עכשיו הוא עוקב אחריו, אחרי הטבח. בן אדם רגיל. הולך לשטיבל,
מתפלל פעם בשמונה, פעם שמונה וחצי, עושה קריאת שמע, ברכות השחר, כל כרגיל, הולך לעבוד, מבשל, עושה כסף, מנחה וערבית, בא לבית. רבי שמעון השתגע, מה הולך פה? בסוף אמר לו, תשמע, אני צריך ללכת, אני רוצה לשאול אותך שאלה, יש לך איזה משהו סודי שאתה עושה, שאתה לא מראה? יש איזה מצווה גדולה שאתה עושה ואתה לא מספר? הוא אומר, הוא ככה, אני לא יודע, עשית פעם איזה מעשה גדול? מה המעשה הכי גדול שעשית בחייך? הוא חושב, אומר לו, תשמע טוב, אני פעם אחת באתי לנמל, פנה אליי איזה גוי, אומר לי, הגוי, יש לי בשבילך אוצר, תביא 10,000 דינרי כסף, ואני נותן לך את האוצר הזה. אמרתי לו, אני לא קונה חתול בשק, תראה לי מה אתה מוכר לי. אמר, אי אפשר מטעמי בטיחות, אני לא יכול להראות לך, אבל תסמוך עליי שאני לא נוכל. אני מבטיח לך שלא תצטער, אתה תראה שעשית עסקה טובה מאוד. הוא היה סקרן. אמרתי לכם, סקרנות, הרבה נופלים בפח רק מהסקרנות. אמר לו, טוב, בסדר. פינתיים, תוך כדי ככה גוי, אמר לו, תשמע, אני צריך יותר כסף, זה לא מספיק, 10,000. 20,000. הוא חושב, אמר, טוב, בסדר, אמר לו, טוב, טוב, מחיר אחרון 30,000. 30,000, אני נותן לך את הסחורה. ואני מבטיח לך שאתה תראה שעשית את עסקת חייך. טוב, בסדר, בסדר, בוא, בוא איתי. לוקח אותו, אונייה גדולה, מוריד אותו למרתף של האונייה, יש כזה מין כמו איזה סמיכה ענקית כזאת, הרים ככה את הסמיכה, רואה 200 נערים, ילדים, יהודים ויהודיות ככה, קשורים בחבלים, יושבים שם, כולם בוכים. אומר לו, קח אותם מהר ותברח, אלה כולם נשלחים להיות שפחות מין, זנות וזה, יקחו אותם לרומי שם, מי יודע מה הסוף שלהם יהיה. מהר עכשיו תיקח אותם לפני שמהר יגלו את זה, הנה מכרתי לך אותם. מהר הוא לקח אותם, אומר, הבאתי אותם לביתי, טוב עכשיו הצלתי אותם, מה אני אעשה עכשיו עם 200 ילדים? התחלתי להעביד אותם, כל מיני דברים, להאכיל אותם, לא פשוט. בינתיים הם מגיעים לפרקם, אני מחתן אותם, השם שולח לי ברוך השם, נותן לו את אוכלם, ואתה נותן להם את אוכלם ואיתו. עכשיו נהיה עת חדשה, יש צורך, הקדוש ברוך הוא שולח יותר. יום אחד ראיתי שאחת מהם נערה ביישנית, צדיקה, יפהפייה, אמרתי זאת מצוינת עבור בני, שידוך מצוין, גידלתי אותה. פניתי אליה, אמרתי לה, אני רוצה בעוד זמן קצר לשדך אותך לבני הצדיק, הנאה. הסתכלה עליו ככה, אמרה, תודה רבה אדוני, איך אני, מה קרה, יש בעיה? אני כבר מאוהבת בבחור ההוא. מראה לו את אחד הנערים, אמר לה, אבל כדאי, אבל זה לא יהיה לך חיים איתו כמו שיהיה לך עם הבן שלי, מתחיל, אני אעזור לכם וזה. אני לא יכולה להגיד לך לא, מה שאתה תבקש ממני אני אגיד לך כן. אבל מה, אני יכולה לשלוט על הלב שלי? אני כבר אוהבת אותו והוא אוהב אותי והחלטנו להתחתן. אומר, שמעתי ככה, ביטלתי את זה המעשה, הוא קודם כל אירס אותה עם בנו והיא התביישה לדבר. אחר כך הוא ראה שהיא עצובה, אז הוא שאל אותה מה קרה, אז היא סיפרה שהיא מאוהבת בהו. מיד בא לבנו, סיפר לו את הדבר, אמר לו, חייבים לבטל את האירוסין. אומר, ביטלתי את האירוסין, חיתנתי אותה עם זה שהיא אוהבת, ושילמתי להם את החתונה, וגם נתתי להם מקום לגור על חשבוני. אז הוא אמר לו, אך, אשראי שזכיתי בעולם הבא להיות עם אדם כמוך. הלך, טיפל בילדים, גידל אותם, הציל 200 נפשות. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. הוא הציל 200 יהודים ממוות. איזה מוות? גופני. מוות גופני. והתורה אומרת בעצמה, מה התורה אומרת? גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. מי שמחטיא יהודי זה יותר גרוע מלרצוח אותו פיזית, ומי שמציל את הנשמה שלו זה יותר גרוע מלהציל אותו פיזית.
נתת לו כליה, 150 אלף דולר בשוק שחור. אדם נתן כליה, 150 אלף דולר, זה השווי שלה בשוק שחור פה באמריקה. בזכות זה הוא ניצל. יופי של מצווה, נכון? זה לא מתקרב כהיינו כאפס ליהודי אחד שהחזרת אותו בתשובה. בכלל אין על מה לדבר, זה לא משווים את זה, זה כמו זכוכית לעומת יעלום. אבל זה חיים של בן אדם, חיים. יהיה לו ילדים, נכדים. קודם כל, בוא נראה מה יצא ממנו. אולי גם הוא יצא יאיר לפיד ואברהם בורג. אז זה לא בטוח כל כך שזה גם מצווה בסוף יהיה. נתת חיים לאדם כזה שעושה נזק לקדוש ברוך הוא ולעם ישראל. אבל גם אם יצא צדיק, אז יש לך עכשיו זכות במצוות של הצדיק הזה שהצלת את חייו. אבל פה אתה מציל אנשים עבודים, אתה מחזיר אותם בתשובה, יש לך דבר שישווה לזה. זה מה שאני אומר לאנשים, אבל איך אומרים, somehow הם לא קולטים את המסר. מדברים, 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 אחוז מבינים, 99% הדברים חולפים להם ליד האוזן. אני אומר לכם, העצה היחידה, במיוחד עכשיו שאנחנו לקראת ימות משיח, והקדוש ברוך הוא יעשה את הסינון הסופי, אלה שיהרגו את עצמם בסוף שהם לא יזכו להינצל, זה העשירים. העניים, נכון שהם, אף אחד לא רוצה ללכת לאיבוד, לא עלינו, כן? הרי כתוב, ובא לציון גואל לשווה פשע ביעקב, לאלה ששבו בתשובה. אז העניים שהיו חילונים יגידו, טוב, נו, מה כבר היה לנו? מה יכולנו לעשות? אבל העשירים שימותו עם 100, 200, 300 מיליון דולר בחשבון, ואין להם חלק לעולם הבא, אתה יודע איזה סבל יהיה להם רק על החלק הזה, איזה טיפש אני, היה לי עולם הבא שוכב בבנק לאומי, בסיטי בנק, העולם הבא שלי שוכב בבנק בשוויץ, עכשיו הרגו אותי, מה עשו כל אלה בשואה? הכניסו אותם לתאי הגזים, מאות מיליארדי דולרים לקחו השוויצרים והנאצים. עכשיו תאר לך, אותו יהודי בנקאי או עורך דין או לא יודע מה, או סוחר, בזמן שהיה מובא לשחיטה או למשרפות, מה עבר לו אתה חושב בראש? יש לי 100 מיליון דולר בשוויץ, למה לא נתתי את זה לישיבות? עכשיו זיקחו את זה אלה הנאצים. איי, ריבונו של עולם, תן לי שבוע ימים, לפחות אני אשלח את זה לאיזו ישיבה שעוד קיימת בעולם, איזושהי דרך. אין, אתה כבר בכלוב. זה מה שנגמר. אז אלה שיקרה להם את זה שהמשיח פתאום יופיע וישמעו שופרו של אליהו הנביא, זה קרוב, קרוב. צ'יק צ'ק, זה יכול לקרות כל רגע. איך הם יהרגו את עצמם? הם ירוצו מהר לאליהו הנביא. בואי נא, אליהו, תשבי. יש לי מתנה בשביל כבודו. מה? צ'ק, 500 מיליון דולר, בבקשה. עשה לך ככה. מה זה בשבילי זה? מה, אני צריך כסף? הקדוש ברוך הוא נותן לי לנהל את כל העולם, מה הכסף יעשה בשבילי? עוד מעט יהיה כסף מצוי כאפר, כמו שהרמב״ם כותב בהלכות מלכים בדף האחרון. מעדנים מצויים כאפר, שני שליש מהעולם ייכחד, מה יעשו בכל הכסף שלהם? 5 מיליארד איש הלכו, קח את הכסף של 5 מיליארד איש, תן אותו לשני מיליארד שנשארו. כולם יהיו עשירים כקורח, מה? לא יצר הרע, לא יצטרכו לעבוד, נגמר בזעת הפך תאכל לחם, אין יותר בצער תלדי בנים. הדבר היחיד שישאר בעולם זה הנחש, עדיין אוכל חול, עדיין מאכלו כחול, עדיין הוא שונא את בני האדם. זה הכללה של הנחש, היא אפילו בימות נשיח. זה הדבר. כל שאר הדברים התבטלו. אז אלה יהרגו את עצמם. אגיד לו, אליהו, אני מתחנן אליך, כך, כך. מה כך? נגמר, אין יותר, לא מקבלים בעלי תשובה. אין בהם חפץ. בדיוק, לא מקבלים בעלי תשובה, לא מקבלים גרים, הכל נגמר. היום בארץ פרסמו שביבי אכל שרצים באיזה מסעדה באיטליה. הלך למסעדה יוקרתית, תפסו אותו, הלכם, אוכל שם שרימפסים. לא עכשיו, ביבי, שומעים? אני לא יודע אם הוא היה עם אשתו, לא יודע אם היא הייתה או לא. היא גדלה דתייה דרך אגב, בבית מפדלניקי, אח שלה יש לו כיפה עד עכשיו. בכל אופן תפסו אותו על חם, להיות פוליטיקאי יש בזה הרבה עוגמת נפש גם ובושות.
פרסמו את זה בכל הארץ היום, שראש הממשלה אוכל שרצים. אז כמובן הדתיים יושבים איתו בכנסת, התלבשו עליו, היה לו כביכול בושות. אז הוא מיד הוציא הכחשה. הייתי שם, לא יכול להכחיש, אבל לא אכלתי. מה קרה אחרי 5 דקות? זה שהיה אב הבית שלו, שתובע אותם עכשיו, אותו ואת אשתו, על כל מיני דברים, מיד פרסם, שקרן, אני במו ידי הייתי מביא לו את השרים שים הביתה. עכשיו, לא רק שיצא אוכל שרצים, גם הפרצוף שלו, של השקר שלו, התפרסם בכל העולם. זה איך השם בוחר בו ארבע פעמים. זה לא רק זה, הבן שלו הולך עם גויה. אמר לי הרב פרג'ון פעם, זה שהבן שלו הולך עם גויה והתחתן עם גויה לא מזיז לו. צילמו אותם. לא מזיז לו, אם היה מזיז לו היה כבר מפסיק את זה, כן? יש לו את הכוח להפסיק. זה לא מזיז לו, הם לא אכפת להם גוי לא גוי. גם שרצים לא מזיז לו, אבל כשיצא שקרן לעיני כל העולם זה כן מזיז לו. שעכשיו על חם תפסו אותו שהוא אמר אני מביא לו את השרים שים הביתה הייתי. אתם שומעים? אתה שאלת איך הוא נבחר כבר 4 פעמים? זה תעודת עניות לעם ישראל. זה בדיוק. מה אמר לי פעם הרב פרג'ון, אומר לי אתה יודע יש סוגיה חשובה ביהדות, המנהיגים לפי מה הם נבחרים? לפי רמת העם או שהמנהיגים הם אחראים למצב של העם? אני אתן לך, אני אסביר לך. לפי מה הקדוש ברוך הוא ממנה מנהיג לעם? אם הרמה של העם הוא רמה נמוכה מאוד, כולם חללי מצוות, שבת וכו', מביא להם אחד כמותם, נכון? כיוון שהרמה של העם ירודה, אז יוצא מנהיג ירוד שיצא מהעם, אז ממילא אין אנשים אחרים, אז זה מה שיש. זה אפשרות אחת. והאפשרות השנייה, המנהיג הוא זה שגורם למצב של העם. מנהיג טוב יכול היה לשפר דברים. אז התשובה היא, ממנים מנהיג לפי הרמה של העם. העם על הפנים, נותנים להם מישהו שמגיע להם. אם העם היו עושים תשובה, היו נותנים להם מנהיג הרבה יותר טוב. גם בקרב החילונים, דרך אגב, יש כל מיני מדרגות. יש חילוני א', יש חילוני ב', זה לא כל החילונים באותה רמה. למשל, יש לך בכנסת אחד שטייניץ. הוא לא דתי, הוא לא שומר מצוות, אבל הרמה הערכית שלו היא ב5 דרגות מכל הנוכלים האחרים. יש לו רמה ערכית, הוא גם אינטלקטואל, גם אדם חכם וגם אדם ישר. ביחס למה שנקרא היום חילוני, יש להם גם גבול ליושר, כי הם לא מבינים שהיושר בתורה הוא על חוט השערה. במסגרת מה שהם יודעים, הוא בן אדם ישר. הוא למשל דיבר בקלטת הרצל והציונות, במשך 40 דקות הוא דיבר בעד החרדים. הוא דיבר יותר טוב בעד החרדים מאשר כל מנהיג חרדי היה מדבר. היה אומר, הצביעות פה בדמוקרטיה ובמדינה, אם היה חילוני מציע משהו, כולם בעד. בגלל שחרדים אמרו את זה, כולם נגד. ואז הוא אמר על כל מה שעשו ודיברו וזה וכו', הוא שמו אותו בקלטת של הרצל והציונות. אני הייתי עמום, אמרתי לעצמי, תראה איזה יושר. הוא מדבר דברים שמזיקים להם בתור פוליטיקאים, אבל הוא אמר את כל האמת, והביא ראיות מהעולם, איך מתייחסים לדת וכו'. זה בן אדם שמראה לך, היושר אצלו זה דבר חשוב. לי יש בן דודה כזה, הוא שופט בבית משפט בחיפה. שופט, שופט פלילי, לא סתם. שולח אנשים לבתי סוהר וזה, ומילה שלו היא חזקה מאוד. הוא בן אדם חילוני, בכלל לא דתי, אפילו לא מסורתי, ומה עוד? ישר כמו סרגל. מאז שהיינו נערים הוא ישר, תמיד הוא היה ישר, מאז שהוא ילד. היה לו תמיד את היושר, הוא היה בן אדם ישר, ערכי, הוא למד ברמות גבוהות. ראית עליו שהבן אדם הזה הוא בן אדם שמטיבו הוא אדם ישר. אז עכשיו אם אדם כזה היה ראש ממשלה, המצב של העם היה 7 יותר טוב, גם חכם, גם הגון, גם ישר. אלה הפוליטיקאים הרמאים, הם חושבים שכל הטריקים והרמאויות והדחכים שלהם עוזרים להם. הם לא יודעים שבטווח רחוק, בטווח קצר זה נראה שזה עוזר, בטווח רחוק אחד מהם העם לא סובל אותו. כל מי שהצביע לביבי, אחד לא סובר שהוא אדם ישר. אין אחד כזה בארץ. תחבר אותם למכונת אמת, תראה שכולם משקרים. מי שיגיד לך שהוא ישר משקרים. כמעט כל הפוליטיקאים זה ככה.
אמרתי לכם, יש פה ושם יוצאים מן הכלל שהם ישרים. אבל אם יבוא פוליטיקאי שיוכיח במשך 20 שנה שאצלו האמת היא מעל הכל, אפילו שהוא לא דתי, לא חרדי, לא שומר מצוות, אבל איש אמת, מילה זה מילה, הבטחה זה הבטחה, תקיעת כף זה תקיעת כף, אומר עשיתי אז עשה, אומר לא עשיתי לא עשה, הבנתם? ויש בו ענווה יפה, העם היה מת עליו, 80-90 הוא היה מקבל לבד, לא היה צריך להרכיב מפלגות, לא היה צריך להתחנן לכל מיני קבוצות, לשחד, הוא לבד היה לוקח את כל הקופה. מה זה פשוט, מה זה? פשוט, אני פעם אמרתי בעצמי, אם היו שמים את הרב נויגר של בכנסת, הוא מסתם לא היה מסכים, אבל רק מספיק שהיו שמים אותו, והוא היה מדבר בכנסת, אז בזמנו שהוא היה בשיא תהילתו, נגיד 20 שנה, חוץ לזה שהוא מרצה דגול, אדם חכם. כן, אז הוא היה, קודם כל גם אין לו זקן, לא מפחיד, נראה מודרני, הוא היה מדבר להם בכנסת, הם מהבושה, אף אחד לא היה מצייץ. שהיו רואים באיזה מדרגה הבן אדם הזה, אף אחד לא היה מעיז לצייץ בפניו. מה שתגיד, אדון מרדכי? מה שתגיד? אבל עוד פעם, זו הנקודה, לעם אין זכות לכזה מנהיג. אם היה לעם זכות, אז השם היה עושה שיהיה כזה מנהיג. אבל אתה רואה שהעם נותן מנהיגים לפי רמת העם, זהו זה. זה מה שאין מה לעשות, זהו. מי שאתה, זה מה שתקבל. תודה רבה בשידוחים, מה זה מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו? כולם חושבים זה רק בעל ואישה. זה גם בביזנס, זה שכנים בבניין. אמרתי פעם לאיזה נער, אומר לי אני הפסקתי עם הסמים, הפסקתי עם השטויות. אמרתי לו אבל אתה מסתובב עם כל הטיפוסים האלה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אלה החברים שלי, הם לא עוזבים אותי. אמרתי לו זבובים נמשכים לצועה. תפסיק להיות צועה, הם גם כן יברחו. כבר לא יהיה להם עניין בך. תסתכל עליי ככה, שתק. ביום שאתה תפסיק להיות צועה, הזבובים האלה לא יבואו יותר. הבנת? הזבובים לא הולכים לדברים אחרים, הם באים לאיפה שיש צועה ודם. הבנת? כשאתה תפסיק להיות צועה ודם ולכלוך, תראה שהזבובים לא יבואו יותר. מובן? בבית המקדש לא היה זבוב אחד מעולם, ושחתכו שם בשר חי מהבוקר עד הלילה כל היום. תראו לי מקום של אטליז היום, אחד, שאין שם 1,000 זבובים ביום שעפים שם, רק מהריח של אדם. בבית המקדש לא היה אחד, אפילו שיש שם בשרים, אבל הכל בתערה, הכל ב... לאו דווקא ניקיון, כי דם זה לא דבר נקי. ובשרים שחותכים זה לא בדיוק דבר נקי, וזה גם יש בזה ריחות. מקום של קדושה הם לא באים. זבוב זה סמל של היצר הרע. הקדוש ברוך הוא דאג שאף זבוב לא ייכנס. זה אחד מעשרת הניסים שהיו בבית המקדש מאז ומעולם. יהיה רצון, אנחנו נתפגש בעזרת השם ביום שני הבא, ואחרי זה זהו, נכנסים כבר ליום הדין, ראש השנה, שבועות שבועיים. אז זאת אומרת יהיה לנו עוד שיעור אחד לפני יום הדין, ונראה בראש השנה מה ייגזר. לא, יום ראשון בלילה, אני חושב. המלצות, הכל כבר רשום בשמיים. כל אחד לפי ערכו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.